שלום לכולם, שמי לי קרביץ ואני ממטבח בקלי קלות, הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. יירשמו חינם לערוץ שלי וגם אתם תוכלו ליהנות ממלא מתכונים מעולים מכל הסוגים לבישול ואפייה הכי ברורים שתמצאו ברשת. אז מטבח בקלי קלות עומד לשירותכם. כנסו, נסו ותהנו בתיאבון. קבבים של בשר בתבנית אחת בתוספת של גרגירי תירס, בצל, פלפלים, שמן זית ועוד. מנה בריאה, מהירה וקלה להכנה שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מתכונים מעולים לכל המשפחה. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני לי קרביץ, והיום אני רוצה להכין ככה קציצות קבבים טעימות כאלה, בתוך תבנית שאני אוסיף כל מיני ירקות, ככה משהו טעים ומהיר באפייה, בתבנית, בסיר אחד, ככה שלא נתאמץ הרבה, שיהיה לנו בקלי קלות. אז בצל אחד גדול, אני חותכת לקוביות ממש קטנות, אוקיי, אנחנו צריכים את זה קטנות כדי שהקציצה תספיק להפות לנו והבצל בפנים לא יישאר חי. אז אפשר בצל אפילו יותר קטן מי שרוצה, אבל תשתדלו לא לוותר כי זה נותן די הרבה טעם. אוקיי, אז זה הבצל שלנו, תכינו לפי כמות הנדרשת לצורך ככה ביתכם. פטרוזיליה ככוס אחד, לא לשים כוסברה או שמיר, לא נראה לי בכלל מתאים. אוקיי, גם אני חותכת קטן. חצי כוס כוס, גם טוב, שייתן לנו טעם ורעננות לקציצה. אוקיי, אז תראו כמה מהיר וצ'יק צ'ק תהיה לנו ארוחה טעימה שמתאימה לכל המשפחה, כמובן מי שלא צמחוני וטבעוני. אוקיי, אז רק תכינו, מי שצמחוני טבעוני תכינו רק את הירקות האפויים, גם טוב. אוקיי, אז אני אקח לי איזה קערה ככה לערבוב. אני שמה פנימה את הבצל שלי, את הפטרוזיליה. עכשיו אני אקח בשר או בקר או בקר עם כבש, מה שיש לכם, או הודו, אני ממליצה על הודו אדום. הודו אדום, אתם רואים? זה מאוד טעים, זה ממש מדמה ככה בקר. הוא אדום, זה לא מהחזה עוף. טיפה יותר יקר מחזה הודו רגיל, אבל הוא ממש שווה, אוקיי? אז תשימו בין 500 ל-700 גרם של הודו, אפשר גם מחצי קילו. לחצי קילו זה בסדר כמות הבצל והפטרוזיליה, בסדר גמור. רק פשוט לגבי המליחות, אז פשוט פחות מלח לחצי קילו, אוקיי? תטבלנו איך שאתם רוצים. אני אלך כאן על ככפית שטוחה של מלח, נראה לי. טיפה פחות אפילו, להוריד, לא צריך הרבה. מי שרוצה שמשום בבקשה, פלפל שחור או לבן, מעט של פפריקה חריפה, שיהיה לנו פיקנטי, שמשום מי שרוצה, כמובן ייתן לכם טעם טוב. פפריקה מתוקה כעת. לכמות הזאת אני אקח כשתי כפיות. אפשר גם כפית וחצי, שתיים לחצי קילו של בשר. שמן זית, שנותן לנו טעם טוב וגם בריאות. כף
2, 3. אני רוצה שזה יישאר עסיסי. אז אתם בין 2 ל-3 כפות של שמן לשיקולכם. בהרת או כמון, מעט, רבע כפית. אם יש לכם עוד איזה תבלין שאתם אוהבים, תוסיפו. אפשר גם קורקום כמובן, צבע טעם ובריאות. כחצי כפית. אני מוסיפה גם ביצה אחת. אוקיי, שזה יתפס לנו. ואם יהיה צורך בפירורי לחם, אני גם מוסיף. אז תלוי במרקם של הבשר. אוקיי, אז אני אסיים ללוש פה. אפשר ללוש בעזרת כף היד, יותר טוב, יותר מאחד את כל הבשר, ככה את החלבונים, ואז הקציצה לא מתפרקת. אוקיי? סיימתי לערבב את הבשר. אם חסר לכם פירורי לחם, ככה לייצוב, אז תוסיפו, אני לא הוספתי. אז מי שרוצה פירורי לחם, אוקיי? אז שיוסיף. לא חייבים. העיקר שהקציצה תהיה יציבה. אוקיי, עכשיו לירקות שלי. שני בצלים, שלושה פלפלים, אפשר גם בטטה. אז גם את הבצל אני אחתוך לרצועות דקות, כי אני רוצה שהוא ככה באפייה לא יישאר חי. אז אם הוא יהווה, אז יכול להיות שהוא לא יספיק ככה להפות לנו. אז תראו, רצועות כאלה קטנות יוצא מזה. אוקיי? עכשיו לפלפלים, לחתוך לחצי, כמובן אני מוציאה את הציפה. אוקיי, ואת הגרעינים, ואני אחתוך גם לרצועות לא אוהבות מדי, ואני מקצרת אותם, אפשר או לחצי או לשליש. אז כך לרצועות קטנות, אפשר גם להוסיף בטטה, חתוכה לא לקוביות גדולות מדי, כדי שהם יספיקו לאפות ביחד עם כל ככה ירקות והבשר שלנו. אז אני אסיים ונמשיך. סיימתי לחתוך את הירקות, אני לוקחת תבנית אפייה שמותמת ככה לתנור. הכי ככה טוב זה תבניות מזכוכית, שאפשר להגיש את המנה לשולחן בתוך התבנית. אז זה מאוד יפה. אז מה שיש לכם תשימו. יש לי כאן תירס, כל אחד 335 גרם, אפשר גם תירס קפוא מבושל, אז שני יחידות. אוקיי, אפשר גם פטריות מי שרוצה. מה עוד? מה שבא לכם תוסיפו, עוד ירקות שבא לכם אתם יכולים להוסיף. אוקיי, אז עכשיו מה שנעשה, אני שמה טיבול מלח כחצי כפית, טיפה יותר אפילו, טיפה יותר מחצי, פלפל שחור. כמובן שלסנן את הקופסאות של התירס לפני שמוסיפים, אנחנו לא צריכים את הנוזלים של התירס כמובן, אנחנו תקף נוסיף נוזלים משלנו, טיפה פפריקה חריפה, כמובן שאין שום מי שרוצה, פפריקה מתוקה ככפית, גם מעט של קורקום, כמעט אותם תבלינים, בערת אני לא שמה פה, אוקיי, שמן זית, כף, שתיים בערך. בינתיים אתם פותחים תנור ל-190 מעלות, אנחנו נאפה את זה בסביבות 30-40 דקות לפי הצורך, עד שאני רואה שהירקות מבושלים. לאחר שסיימתי לערבב הכל, אני מכינה לי צלחת עם מים, מי ברז רגילים, אני לוקחת מהקציצות, אוקיי? אני מרטיבה את הידיים במים, ואני יוצרת קציצות מאורכות, אפשר עגולות, ככה שהן יהיו
מהודקות היטב, ואני אתחיל לשים כאן על התבשיל שלנו, המאפה שלנו, מה שאתם רוצים לקרוא לזה. אז מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על תמונה, תירשם כמנוי, זה בחינם, וגם על תמונת הפעמון, ותקבלו בכל פעם מתכון, אוקיי? לפני זה אני יכולה להוסיף כוס אחת של מים, מי ברז, ככה למעלה, כדי שהירקות יתבשלו בעדים ויהיו יותר רכים, אוקיי? אז מי ברז לא מים רתוחים. אז אני אסיים ככה, להכין את כל הקציצות, אוקיי? ועוד מעט נמשיך. לאחר שסיימתי לסדר את הקציצות, אני לוקחת מעט של שמן זית, אפשר להבריש. אני קצת מלמעלה מזלפת כדי שהקציצות לא תתייבשנה, אוקיי? וזהו, וקדימה לתנור ל-190 מעלות, כ-30-40 דקות, או לפי הצורך לא לייבש את הקציצות, ככה עד שהירקות מוכנים והכל, ויש לנו יופי של ארוחה טעימה וקלה להכנה. ככה בתבנית אחת. אז תודה למי שהיה איתי, ונשתמע בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי. שלום, אני ליהי קרביץ, אני בעלת ערוץ מטבח בקלי קלות. הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. ירשמו חינם לערוץ שלי ותוכלו ליהנות מסרטונים מעולים שגם אתם תוכלו להכין. אז מטבח בקלי קלות עומד לשירותכם. נסו ותהנו.